תחדד. כן, ככה, יפה, הופה, הופ, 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 הופ. יניב, תישען אחורה כשאתה עולה, תישען טיפה אחורה. אם אתה מתחיל יותר מדי מחדד, אתה מה זה אף קדימה? יפה. אשכרה גולש? ריץ' ביינה! ריץ' ביינה! יפה יניב, תמשיך ככה! מישהו צילם אותי קצת? רגע תפתחו אוהל. למה? למה? איך תדרך? תעשה עם הוידאו. תעשו לי עם הוידאו כשאני גולש. אתה מוריד את זה. חכה, וואלה. תבוא. הופה, איך תעזור לו? הופה, קייטלופ אחי. תרים את הרגליים! לכו תעזרו לו, תרים את הרגליים! סובב על התחת! עם הישיבה זה לא יפריע לך? אתה עם הישיבה היא ככה, אני לא יכול להתקרב כמעט עם הסנובורד. הנה הצלם שלנו. זה בווידאו, כן? תן חיוך! אהלן אהלן!